תשמע את נסראללה מתייחס לדברים. معروف موضوع المسيرات اليوم ما شاء الله الحرف في اليمن المسيرات هي من اهم اسلحه الشعب اليمني في الدفاع عن نفسه في مواجهه كل هؤلاء الطواغيت طيب مسيرات انه بده يمنع انه نجيب مسيرات من ايران كمان اليوم وهذا مش سر على الاسرائيلي بس كمان مشان انتم تفرحوا مثل ما نحن ملكنا القدره التكنولوجيه على تحويل صواريخنا الى صواريخ دقيقه نحن اليوم في لبنان ومنذ مده طويله بدانا بتصنيع المسيرات واللي بده يشتري يقدم طلب כן, טוב, תתייחס לזה קצת בהומור. כן, יש לו קצת חוש הומור. יש לו קצת חוש הומור, אז הם טוענים שאנחנו יכולים להביך אותנו. עד היום שבו אנחנו... כן, עד היום שבו יצא מהבונקר, אם אולי עם רחפן. טוב, זאת הייתה, אלה היו דברים של נסראללה, אז בואו נדבר עם ראשי המועצות באזור, לשאול אותם איך הם מרגישים עם איום המרחף. מעליהם, עידן גרינבאום הוא ראש המועצה האזורית עמק הירדן, בני בן מובחר ראש המועצה האזורית מבואות החרמון, וגיורא זלץ הוא ראש המועצה המקומית הגליל העליון. שלום לכם, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, לכל החברים. עידן גרינבאום, נתחיל איתך, הנה עשיתם כאן ישיבת זום של הסביבה. בעלה, אני מניחה, נרשמה גם במועצה שלך. תראי, אנחנו הדרומים ביותר פה, בין החבורה שנמצאת כאן, ובהחלט צריך להגיד שמאז מלחמת לבנון השנייה, למעשה היישובים שלנו, שהיו עסוקים התושבים בהכנות לשבת, יום שישי, אזור השעה 12 בצהריים, פתאום הזעקה מתחילה, בהחלט לא נעים, גם בדרך כלל, את יודעת, אנחנו רגילים שיש עניינים ביטחוניים, אז יש איזו הכנה מראש שמשהו אמור להגיע, פה זה בא באמת משום מקום, לא נעים, הזכיר לנו שאנחנו חיים בשכונה שהיא לפעמים קשוחה, אבל מהר מאוד חזרו כולם לשגרה, סוף השבוע פה מסביב לכינרת, אלפים של אלפים של... אז אתה אומר, זה לא הרחיק אנשים. מצד שני, אתה אומר, לא חוויתם את זה כבר הרבה מאוד שנים, יכול להיות שזה יהפוך עכשיו לעניין של שגרה, לפי נסראללה. אז ראשית, אנחנו מקווים שלא, ואנחנו כמובן סומכים מאוד על צהל ועל הפעילות, ועל הפעילות שלו. אנחנו מאמינים שזה לא יהפוך לשגרה, ואנחנו גם מצד שני צריכים מדי פעם לקבל איזה, ככה, איזה בוחן פתע, לראות... האם אנחנו מוכנים ומה אנחנו עושים בסיטואציה כזאת, ולכן עשינו את מה שצריך, ונמשיך להיות עם עין אחת פקוחה כל הזמן, לפחות כמו השכנים שלי מצפון. כן, טוב, בוא נדבר על זה עם השכנים מצפון. בני בן מובחר, תראה, תכננו אולי לדבר איתך על רבבות המטיילים שפוקדים את הסביבה שלכם, גם מצפינים לחרמון, והנה מדברים על הזקות, שוב הזקות. מה התחושות במועצה בקרב התושבים? מה התחושות שלכם? אני אומר לך, אני ביום שישי האחרון, אנחנו זכינו לפתוח את המארג שבמבואות החרמון, המרכז לאנשים עם צרכים ייחודיים מגיל 21 עד 120, כאשר אנחנו מארחים את המטיילים של הגליל שהגיעו לגליל ואת תושבי הגליל, בקפיטריה ובגלריות, תפס אותנו האזעקה, חלקנו היינו במרפסת עם הנוף לגולן, חלק גדול מהתושבים בהכנות לשבת בבתים שלהם, אכן היו טלפונים, אכן הייתה דאגה מסוימת, כי זה פתאום ככה הרבה זמן לא נשמע באזור שלנו, אבל אנחנו רגילים לאירועים כאלה או אחרים, עם רגישות מאוד גבוהה בגבול הצפון, מאוד סומכים על פיקוד הצפון ומפקדיו, על כל הגזרה, ומהר מאוד חזרנו חזרה לשגרה, כמובן שהצבא מיד עדכן אותנו ומיד דיווח לנו על האירוע, ואני חייב לציין ש... יש פה סוג של הפתעה, אבל אנחנו סומכים, ואנחנו נולדנו פה, ונולדנו לתקופה הזאת ולאזור הזה ולרגישות שלו, ואני מקווה מאוד שבפעם הבאה לא ייתנו לכלים האלה לחצות אפילו את הגבול. גיורא זלץ, אני רוצה לשאול אותך, תראה, בסך הכל ראינו שכשעפים פה טילים, אז בדרך כלל יש גם תגובה יותר נוקשה של ישראל,
במקרה הזה של רחפנים, אז שמענו שמטוסי חיל האוויר עשו קצת בומים אלכוהוליים מעל הבית של נסראללה או משהו כזה, אבל לא יותר מדי. השאלה אם הדבר הזה עלול להיות גורם מציק, אולי לא גורם כזה מאיים, אבל גורם מציק שכל פעם יעוף איזה רחפן וכולכם תרוצו למקלטים. בוקר טוב, אני חושב שממש לא. כפי שאמרו שתיי, לחיים באזור הזה יש באמת חיים מאוד מאוד טובים, מאוד מאוד נעימים, כמו בדרום דרך אגב. באמת יש פה כמעט כל מה שאפשר לבקש בשביל לחיות טוב ונוח. יש גם את הנושא הביטחוני שהוא תמיד נמצא כאן ברקע. בתל אביב יש פקקים שמוצאים אותם, ובאלסקה יש שלג, ובגליל העליון או בצפון יש נושא הביטחוני שצריך להתמודד איתו. היכולת שלנו, ההיערכות שלנו משקיעה הרבה מאוד כסף, מי שגם אמרו שותפיי, האמון המלא והיחסים, זה לא רק האמון שיש עם הצבא ומול הצבא, מאפשרים מהר מאוד לעבור משגרה לחירום, כמו שקרה ב-11:30 ביום שישי, אבל באותה מידה, הם יודעים לחזור מהר מאוד, אנחנו מוכנים ומוכנים וסומכים על הצבא. לגבי אירוע שהיה, יש שינוי בטכנולוגיות, אבל אנחנו להבין שאירוע מקומי, נקודתי במרחב של זמן ומקום, כנראה שאי אפשר למנוע, מה שצריך זה להכין אותו ככל האפשר ולחזור לשגרה. בנושא הביקורות שאני שומע מדי פעם מושמעת על האירוע הזה של 40 דקות, כן או לא, רחפן סביב בשמי המדינה, יש פה מאזן, יש פה, צריך להבין את זה, שאתה עושה את הסיכון שיש באירוע, והסיכון שיש באירוע שלו. במקרה הזה, אני יכול להגיד בביטחון גמור, שמי הרגע הראשון ידעו שמדובר בטיסן או בכלי טייס שאוסף מודיעין ולא בכלי טייס שמיועד לפגוע, ולכן גם ניסיונות תיירות או כאלה ואחרים יכולים להשפיע. אפשר לפקשש, אפשר לראות טיל שיפגע או במדינה או במדינה השכנה ויגרום לנזק ויתחיל תהליך ארוך. אני חושב שבהחלט במקרה הזה ההחלטה הייתה נכונה. היה ניסיון יירוט של כיפת ברזל, שוב במסמך שגרם להזקה. אז בוא נדבר רגע על ההמשך. בוא נדבר רגע על ההמשך, גיורא זלץ, כי אנחנו כאילו דיברנו על הבעלה וכולי, אבל התושבים צריכים להתפנות לאן שהוא במקרה של הזקת אמת, גם אולי זה פעם, אולי איזושהי מלחמה שתקרה כאן בשנים הקרובות. אין מספיק אמצעי הגנה, אין מספיק מיגוניות, נכון, באזור? את צודקת מאוד, זה נושא שאפשר לדבר עליו, וצריך לדבר עליו. לא צריך לחכות לאירוע ביטחוני בשביל לדבר עליו. אם את רוצה לדבר הרבה מאוד על הנושא של המוכנות והמיגון, אין לי ספק שהצבא אכן פועל מצוין, בשני הצדדים של הגבול דרך אגב, פעולות שאנחנו מכירים ולא מכירים, בדיוק כמו שאין לי ספק שהמדינה, הממלכה כממלכה, היא בהחלט לא מתפקדת בצורה הנכונה, בנושא של המיגון בצפון, המיגון הציבורי, ואין ספק שה-15 שנים האחרונות כמעט, שעברו מאז מלחמת לבנון השנייה ועד היום, אם יש אירוע שבאמת הוא מחדלי ברמה מאוד מאוד גבוהה, כן. זה הצורה שבה המדינה כמדינה לא מנה בנושא, אז יש ניצבים בעת האחרונה, אבל בהחלט אני חושב שחשוב לומר, שבאירוע ביטחוני גדול, אם יקרה, אז חלק גדול מהנזקים, וגם בנפש, גם בנפש, יגרמו לא רק בגלל מה שהחיזבאללה עושה, אלא גם בגלל שהמדינה לא עשתה, כן, רבותר, אתם רוצים להוסיף עוד מילה בנושא המיגון הזה? אני אשמח להגיד שנכון, חיכינו הרבה שנים, הרבה מאוד הבטחות, אבל אי אפשר להתעלם מזה שפרויקט המיגון יצא לדרך. אני מקווה מאוד שמשרד הביטחון ומשרד האוצר ימשיכו וביתר סט גם יגדילו את מספר הקבלנים שעובדים בשטח ויעמדו בהתחייבות שלהם לבצע בכל יישובי הגדר את המיגוניות בבתים שהם בעיקר של ותיקי היישוב, לדאוג להם לחדר ממוגן צמוד לבית המגורים שלהם. אי אפשר להתעלם מזה ששנים ביקשנו, שנים שמנו את זה למשרדים כבעיה, ואני מאוד מקווה שאכן זה יימשך. ובעיקר משפט אחד עוד, אם אפשר, כן, אחרון. זה שהגליל מזמין את כל תושבי מדינת ישראל לבקר, הכל ירוק כאן, מים זורמים, שלג,
כל מה שיש, אתרים מדהימים. כן, ברור. בגליל ברור. העליון, וגם לצערנו זמננו קצר, אבל אני בטוחה שהרבה אנשים יעשו את זה. אנחנו מזמינים את כולם לצפון, לא רק לגליל, בכלל לצפון, כן, לגולן, לגליל העליון, לגליל התחתון. לדרום גם, לכל מקום ירושלים. בכלל. רבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו, שמרו על עצמכם. צפו מהבית, חברים, תודה רבה. בוקר טוב לכולם ושבוע טוב.